אדגים לכם איך אנחנו יודעים שהרשות השופטת יותר חשובה לשיטתם מהרשות המחוקקת. ולא, לא, לא, אני לא מתכוונת לשכר של נשיאת בית המשפט העליון, שהוא פי שתיים משכרו של ראש ממשלה, אלא שתדעו לכם שנשיא בית המשפט העליון על פי חוק נבחר על ידי הוועדה למינוי שופטים. אבל הם החליטו שם בבית המשפט העליון שתמיד יהיה רק נציג אחד שהוא ותיק השופטים, זה נקרא שיטת הסיניוריטי, וכך כופים עלינו הר כגיגית מי יהיה נשיא בית המשפט העליון. אז יש לי חדשות לנשיאת בית המשפט העליון, שהשבוע היא אמרה שהיא תתמודד עם כל רעם וברק שנביא עליה. אנחנו נבחר את נשיא בית המשפט העליון, בדיוק כמו שאנחנו בוחרים את נשיאי בית המשפט השלום והמחוזי, ושיטת הסיניוריטי הנפסדת שכופה עלינו את מי למנות, גורמת לזה שאף שופט בעליון לא מתאמץ ולא חושב לרגע שהוא צריך להתאמץ או להשתדל למלא את התפקיד החשוב הזה שנקרא נשיא בית המשפט העליון. אנחנו נבחר בדיוק בהתאם לחוק אחד משופטי בית המשפט העליון, ואם הם יסרבו, אפשר גם לקבוע שאפשר למנות שופטים גם לא כאלה שמכהנים כשופטי העליון. ככה זה כשיש שלוש רשויות וכל רשות תכבד אחת את מסגרת תפקידה. מאוד פשוט.